הלב שלך קורא לך, צמא לצאת, לטרוף את העולם. זה לא... היה שם באמת שהיה לך המון מזל טוב עד 120 שנה. המון בריאות, אושר, הצלחה, אוהבת אותך בעולם. לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת. איילה יקרה ואהובך, יום הולדת שמח, להמון שנים ארוכות ויפות, בריאות, שמחה תמיד, חיוך על פנייך ואהבה רבה, שהאל יעניק לך על היחס שאת נותנת לכל אחד, מכל הלב עם הרבה אהבה, שפע של אושר לעוד שנים רבות ביחד, אמן. נחת מכל הסובבים אותך באהבה רבה, אוהבת אותך. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, זה ג'ונגל מסוכן ומאה. המון מזל טוב, איילה. אושר ובריאות ונחת ושלווה, והמון המון הנאות בחיים. והכי חשוב, שניסע כבר לקזינו. מכונות מתגעגעות אלינו, הידיים מגרדות לנו. אוקיי, איילה, אני רוצה להגיד לך שאת לא שוכחת אף אחד על אף אחד. כל יום הולדת. מלאה בנתינה ובאהבה לכולם. יש לך לב כזה ענק. ויש לנו זכות גדולה שהכרנו אותך, ותודה שנכנסת למשפחה המורחבת שלנו. אוהבים אותך. אני מאוד מאוד אוהבת אותך. אישה מיוחדת במינה. מאחלת לך בריאות, אושר. וכל שתבקשי יהיה. אוהבת אותך, איילה. חיים שלי. גם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה, את חזקה כמו לביאה. לאיילה היקרה, האישה מיוחדת במינה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אני מאחלת לך הרבה בריאות, אושר, נחת, שמחה ואהבה, ואת כל הטוב שבעולם. אוהבת המון, חיבוקים ונשיקות. ואת תדעי להילחם, את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד, וגם אם תהיי שם לבד. איילה, המון המון מזל טוב עד 120, אושר ואושר ובריאות ונחת והצלחה. תזכרי ש60 זה רק מספר, את בהחלט נראית 20 פלוס 40 שנות ניסיון. תמשיכי להיות אהובה ונותנת ומעניקה, וחיים שלנו אמורה. אז מזל טוב איילה. אני רוצה להוסיף שזכור לי שבני אמר לי בזמנו, בהתחלה שהכרתם, שהוא אמר לי, איריס, אני מרגיש דליה שלחה לי מלאך. נכון. ואני לא אשכח את המילים האלו, ובאמת, את באמת מלאך, ואת באמת באת ועשית אור במקום החשוך שהמשפחה הייתה, נתת אור, ואנחנו על זה מודים לך ומעריכים את זה, ואת משמחת את ליבנו מאוד מאוד מאוד. זהו, חווים אותך מאוד, ואני רוצה גם להגיד שתמיד תצחקי, כי איילה שווה צחוק ונעלה פלטפורמה. מזל טוב! מזל טוב! לבד כל כך, תדעי שתמיד יש לך אותה. מזל טוב איילה! אולי תתעייפי שם על הדרך,
איילה, וואו, 60, מי היה מאמין? אפילו 40 לא הייתי נותנת לך. אני אפתח בזה שזכיתי, לגמרי זכיתי. הכרתי אישה מדהימה, מהממת, מושלמת, נדירה. אני כל כך אוהבת אותך, שמילים לא יצליחו להסביר את האהבה שיש לי אלייך בלב. אני פשוט זכיתי. אני מאחלת לך ולבנימין שתמשיכו לחיות בזוגיות מדהימה, שתמשיכו לחייך אחד לשני, שתמשיכו להיות שם אחד בשביל השני, שתמשיכי לחייך לכולם, כי את מקרינה ביטחון ואור ואנרגיות. אני כל כך אוהבת אותך, כולנו במשפחת כהן אוהבים אותך. אני מאחלת לך שלווה ובריאות ים, אוהבת אותך מלא, מלא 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 מלא. יש נפילות וזה יכול לשבור. מי שתאהבי כל כך ישכח קצת לפעמים, זה מרסק את הלב אבל מזל טוב והמון חיבוקים ונשיקות ואני אומרת תודה. זה יעבור. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, ג'ונגל מסוכן בלי טמבורים, אבל איילה שיפה שלנו, מזל טוב ליום הולדתך. אנחנו מאחלים לך בריאות, אושר, נחת, שמחת חיים, ואת כל הטוב שיש ליקום להציע. אנחנו אוהבים אותך, אוהבים להיות בקרבתך, אוהבים את הנתינה האינסופית שלך, ישרה כמו שאת. שיודעת לשגע את כולם, ואוהבת לשגע את כולם, בייחוד אותי. מתי שתרצי בכל זמן. לעוד הרבה שנים טובות ומאושרות. תמצאי את האמת שלך, תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים, כי את מלכה ולא חשוב מה אחרים. לכי עכשיו לזרוק. איילושה יקרה, המון המון מזל טוב, אושר, בריאות, שתמשיכי להיות מהממת כמו שאת, אישה מדהימה עם לב רחב. אני אוהבת אותך המון, מתגעגעת ושולחת נשיקות לכולם. אוהבת. כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לכי עכשיו מפחד, אם זה נכאב קצת, מנגינה לאיילה המקסימה, אני קודם כל בראש ובראשונה רוצה לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אריכות ימים ואושר אינסופי. רוצה לומר לך תודה, כי תמיד אני מסתכל מהצד ואומר, רואה מה את עושה לדוד בנימין ומה את עושה לכל משפחת יעקב, דואגת לשמר, לאחד, אם זה לילדים, לנכדים, את דואגת לכולם, ואני רואה אותך תמיד מהצד ואני מתפעל ומוחא לך כף בשקט, ואת אישה מדהימה, מקסימה, וכמו שהם זכו בך, את זכית בהם, שניכם יודעים את זה, אז שיהיה לכם רק טוב, ולך במיוחד, תגדלי את הילדים שלך באושר, והמון מזל טוב. וכתבתי, תחזיק לך את היד, וגם אם תשם לבוא, לכי עכשיו לזרוח, כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. סבתא יקרה, שיהיה לך המון מזל טוב, שהשם יברך אותך בכל הברכות, שתמיד תהיי שמחה ומאושרת, והשם ישלח לך שפע של ברכה ושל אושר ונחת מכל הילדים ומכל הנכדים, שתמיד יהיה לך רק טוב בחיים. תותי, עכשיו את. סבתא יקרה לי, קוקה, שזיח קובי בעדי. השם יברך אותך. תוח, וביוק אמן. אמן. שהשם יגלה. ואיזה עוד ברכות השם יברך אותך? שתהיה שמחה.
ומתו, ושתמשיך להיות בריא. וזהו, אנחנו אוהבים אותך מאוד, אמא יקרה. לכי עכשיו מפחד, ואם זה יכאב קצת, מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד, וגם אם תהיי שם לבד, לבד. איילה, בת 60 את היום. אז חברתי, שוב שינית קידומת והוספת עשור. את ממשיכה לדהור קדימה ולא מביטה לאחור. 60 הוא בסך הכל מספר. בעיניי היית ונשארת אותו הדבר. את הדוגמה ללב מלא אהבה ונתינה אינסופית. ולא סתם נאמר, אשת חיל מי ימצא. את עמוד התווך של משפחתך, ובזכותך קורים דברים נפלאים. את הדוגמה לאימהות הכי טובה לילדייך, וסבתאות נהדרת לנכדייך. את הדוגמה החיה לזוגיות מאושרת, וראיה מדהימה לבן זוגך בנימין. את חברה טובה ונאמנה, שיודעת לתת בזמן הנכון את העצה הנכונה והמפרגנת. את החיוך והצחוק הכובש. האוזן הקשובה שבאה ממקום נקי ואוהב, והחיבוק החם והעוטף. מאחלת לך, המשיכי להיות את. שפע של בריאות איתנה, הגשמת כל משאלה וכל חלום. שתזכי לחגוג תמיד עם כל ידידייך ומכרייך ומשפחתך העוטפת. עוד אין ספור ימי הולדת, הרבה אושר על פנייך, שתזכי לשנים רבות של נחת, שתמשיכי להיות צלולה וברת דעת. החיים הם שלך והבחירה בידך. שיהיה לך מספיק אושר לעשותך מתוקה, מספיק התנסויות לעשותך חזקה, מספיק תקווה לעשותך מאושרת. אוהבת ואחלת המון מזל טוב, אילנה דרורי ומשה. אוהבת מכל הלב. לאיילה החמודה שלי, מזל טוב, המון המון בריאות, אושר ואושר. תמשיכי לחייך ולדאוג לאחי בני. אחרי האיחולים של הדודה מאמריקה, אני מאחל לך הרבה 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 מזל טוב, הצלחה, אושר ואושר וחיים משגשגים. מאחלים משפחת כהן מגדל העמק. יש לך אותך, יש לך אותה. לאיילה היפה והאגדה, האישה שאחי נסע עד ליוקנעם בשבילה, האישה המהממת, הנדירה ביופייה ובאופייה, אישה מיוחדת במינה. יום הולדת שמח, עד 120, עם בריאות איתנה, שתגשימי את כל חלומותייך. הבאת אור למשפחת יעקב, אבל אור כמו הירח, אור ענק למשפחה שלנו. את אישה נדירה, ויש בך את כל היופי שבעולם. מאחלת לך בריאות, אושר ושמחה, ושתזכי לעוד שנים רבות שיחגגו לך יום הולדת, לא של 60, של 120. אמן ואמן, שכל שנה זה יהיה יותר יפה ויפה, ושתהי בריאה, ותמשיכי להיות האחת והיחידה. אוהבת אותך מכל ליבי, מירי.
Happy birthday.